הגענו לפה הבוקר, למעלה פולה, יישוב חדש בנגב. לצערי, אני חייב לומר, לצערי ולצער כולנו זה צריך להיות. ההתיישבות שבכל ארץ ישראל הייתה צריכה להיות דבר מובן מאליו, לא מתרחשת במדינה הזאת, היא לא מתרחשת ביהודה ושומרון. אנחנו לא מתמודדים עם האתגרים של הנגב כמדינה, והנוער הנפלא שהגיע לפה להעלות יישוב חדש בארץ ישראל בנגב. בנגב ניבחן גם בשנת 2022. אובדן המשילות שאנחנו רואים בנגב, בגליל, בכל מקום, ביהודה ושומרון, חייב לקבל מענה התיישבותי, ואני מאוד מאוד מקווה שהיישוב מעלה פולה יעלה, יפרח, ונממש את חזונו של בן גוריון גם בשנת 2022. המאבק על ארץ ישראל לא נגמר, אולי אפילו רק מתחיל.